חברים, רציתי להגיד שאני עושה חלק 2 וזהו. אוקיי חברים, אנחנו רואים הקרקע ב-45 דקות מה עלינו? נעצר על ידי צטרר, שהמשנה של ברמן שמחליף היום את פלנקה הפצוע, עוצר גם את ריאסון. סוף כל מחצית טובה על השוער המשנה, אולי להוציא את ההפתעות כאן עד ההזדמנות הגדולה של מרקו רוס, מתקבל את המסירה מברק ומחמיץ מזווית קשה. רגע לפני הפסקה עוד הזדמנות גדולה לבורוסיה דורטמונד, עליהם נעצר צטרר והקורה ביחד, מונים כאן את ה-1-0 בתום 45 דקות. לא רעות מבחינתה של בורוסיה דורטמונד. ידידי, אמרת מוקדם יותר, תיכנסו בימים אלה לבילד, תראו איך הם העיתון הבית של באיירן מינכן. ליעד כן, לא אמר לי להגיד לך, פשוט שאלתי אותו לאן הוא הולך ואז הוא אומר לי לליעד. טוב, הנה שריקת הפתיחה ותראו מה יש במגרש. של האוהדים של הקבוצה השנייה, לא יודע, מכיר אותם אבל לא יודע איך קוראים להם. ניק מרטין לסיום המופע הפירוטכני של אוהדי ורדר ברמן כדי לחדש את המחצית השנייה. זוכר את הימים המטורפים שעסקנו פה באבוקות ואוהדים אלימים. היה כל כך מזמן. נכון, אתם רואים את הדגל הזה של ישראל? זה בסדר, אפשר להתחיל את המחצית השנייה, 0-0 אז כן, תוקפת עכשיו את השעה השמיים. זה בגלל המלחמה. באמת, אתם לא מבינים, זה לא בעיה בטלפון, זה האצטדיון. הנה, עכשיו עצמו. לא יודע, באמת... זה אוקטובר 2019. לא משנה. לא סיימה משחק ב-0-0, משחק בשיא בבונדסליגה. טוב, נחזור אליכם שיהיה משהו מעניין, אבל אני אראה לכם את זה מתי שיגמר ההתקפה. זה למרצ'ה. את הכדור לעבר פרסון לידו. נוסף את תנועה קדימה, רויס רוצה מסירה זו הולך למרצ'ה. אמרצ'ה. צד לצד. אותו מחפשת את הפרצה. ראית? אבוקות! אם לא להתקדם, הוא מוביל את הכדור מצוין, קצת יותר מדי אולי. אין כל כך משהו מעניין, אבל אמרתי התקפה. יו, אני לא רואה את הכדור בטלפון. רוצים לראות את הכדור? עכשיו אני רואה. ננסה לראות משהו דרך העשן. נתחיל להכניס את הכדור מצד לצד. יש איזשהו חור בהגנה המפוצלת הזו של ורדר ברמן. מתבנקרת כאן דקות ארוכות. אתם רואים הכל טוב, אבל הטלפון הכל טוב איתו, אבל האבוקות אני לא רואה את הכדור. טוב, נחזור שיהיה איזה משהו.